תמיד אמרו לך להיזהר. יערה, מזל טוב ליום הולדת 18, זה בשבילך. יערה, אנחנו מתות עלייך! מלא מזל טוב, אוהבות אותך, לקנות לך את כל הטוב שבעולם, שכל מה שתרצי יתגשם. תישארי אף פעם עם פנים, ואת תמיד תהיי לנו מדריכה. בלב, בצרה. אוהבות אותך כל כך. שתמצאי בעד! מזל טוב יערה, את בת 18, עכשיו את חוקית. שיהיה לך מזל טוב והצלחה בהמשך החיים. יערה, רציתי להגיד לך מזל טוב, הנה רבקה. רבקה, תגידי ליערה שלנו מזל טוב. חזרתי רגע. כן, מזל טוב. מה את רוצה להגיד ליערה? שאני אוהבת אותך ממש, ואת נכון, חמודה. אוהבות אותך, ואת חמודה שממש. וכאילו, תהני, את בת 18, רק מה שרוצה כאילו. חוץ מלהשתחרר מהאולפנה. כן, נכון. יאללה, מזל טוב. יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת. יערה! מזל טוב יערה. הרבה מזל טוב, אוהבים אותך. יאללה יערה! אלכוהול, סמים. אנחנו בדרך אלייך, סתם לא, אנחנו בנוע רכבת, כמו כל יום. אני רוצה לאחל לך באמת המון מזל טוב. שתמשיך להיות מדהימה כמו שאת, ובהצלחה שנה הבאה בשירות לאומי. את באמת מדהימה, תמשיך לחייך כל הזמן, ולהפיק את החיוך המהמם שלך. דבר איתנו על קשר, ושתמיד יהיה לך טוב, ובהצלחה בכל מה שאת עושה, ואנחנו אוהבות אותך מלא. אוהבות מלא. יום הולדת שמח. מזל טוב. אנחנו. יערה, המון מזל טוב. 18 היא הגדולה. יא ענקית, אז איך זה להיות בלעדינו יותר, אה? מתגעגעת? אוקיי. אנחנו אוהבים אותך. מתגעגעים מלא. ומזל טוב. מזל טוב יערה, יום הולדת שמח. אני לא מאמינה שאת בת 18, אימא לב. באמת, מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, מגיע לך. זכיתי להיות חניכה שלך, ובאמת, מזל טוב.